זוכרים את השריפות שהיו בחיפה ובכרמל לפני כמה שנים? גם אני. זו הייתה חוויה דרמטית עבור כל תושבי חיפה, ואני ביניהם. אני זוכרת את מטוסי הכיבוי שעברו ופיזרו מעקבי בערה על כל האזורים הבוערים. אותם מעקבי בערה נשטפו לים דרך תעלות הניקוז בגשמים. במחקר שלי בדקתי מה הייתה ההשפעה של מעקבי בערה על הסביבה הימית. מסתבר שהם מפרים את האיזון בין החיידקים בעצות החטאיות, ויש לכך השפעות גם עלינו, המתרחצים בים. במכון לחקר ימים ואגמים, ביצעתי ניסוי המדמה מצב ומזרימים מעקבי בערה לים. בריכוז גבוה של מעקבי בערה, חיידקים ואצות שלא רגילים לשינוי בסביבתם, מתים. בריכוז נמוך יותר, מעקב הבערה מהווה כמו דשן עבור החיידקים ואצות ומפר את האיזון בסביבה. לדוגמה, בציאנובקטריות, אצות כחולות, ישנם שני סוגים מרכזיים, פרוכלורוקוקוס וסינכרוקוקוס. בדרך כלל הם נמצאים בכמויות כמעט שוות בטבע. לאחר תוספת מעקב הבערה, קבוצה אחת גדלה בצורה משמעותית לעומת הקבוצה השנייה, מכיוון שהיא הסתגלה לשינוי בסביבה בצורה מהירה יותר. דבר דומה עלול לקרות בערים בהם הניקוז מוביל לאגן מים סגור, כדוגמת חיפה והים התיכון.